הרבית המחושמלים בבית קנונדל חולקים משולש קדמי מקרבון ומשולש אחורי מאלומיניום, ומספקים 130 מילימטר מהלך מתלה ו-140 מילימטר מהלך מזלג, מה שהופך אותם לאופני שבילים זריזים ומענים במיוחד. אך אל תטעו, הגיאומטריה שלהם יצליחו להפתיע גם אתכם, במיוחד שתשחררו את הברקסים בירידות. זוויות האופניים ממקמות את הרוכב בדיוק היכן שצריך, והרגשת החיבור אליהן כמעט מיידית. המערכת החשמלית החדשה מבית בוש הגרמנית מרגישה מצוין לאור השינויים שבוצעו השנה, לטובת שיפור ניהול הסוללה והורדת משקל כללי מהאופניים. ההביט מצוידים במערכות עיניה מבית סרם, עם 12 הילוכים נדיבים, וברקסים MT5 מבית מגורה שסיפקו כוח עצירה חזק ונשלט. רוצים לקרוא את המבחן המלא שלהם? כנסו לכתבה.